שומרים את הטובים לסוף. אני מקווה שזה נכון. מה אני עושה פה? דן, תגדל בת? דן. דן, yeah. What's happening? Oh, it's good, you know. I don't feel, you know, it's I do it every morning. אני עושה את זה כל הזמן, אמא, אני אוהב אותך. אני לא יודע מה אני עושה פה, משפחה שלי, חברים שלי. יאללה, הולכים לקפוץ. ראש, נעשה איזה סלט. יאה. אין, נחבר. בלגן. דלבט.